המלחמה האמיתית שמיים ממעל, לא על הארץ מתחת. למעלה גם מלחמת גוג ומגוג, המלחמה האמיתית היא למעלה. סמ"ם יצא להילחם בכוחות הקדושה, וכאן למטה זה רק המרכבות שלו. כשהוא ייכנס לירושלים, סמ"ם הרשע נכנס לירושלים של מעלה. הכל המלחמה, הכל זה מה שקורה כאן, זה רק המרכבות של מה שקורה למעלה בשמיים. שלוש מטרות כתבו למה הקדוש ברוך הוא צריך את המלחמה הזאת. למה לא יכול לבוא בקלות? ברחמים גדולים הקבצך, לא ככה כתוב שהקדוש ברוך הוא יקבץ אותנו ברחמים? מה צריך מלחמה? אז המפרשים כתבו שלוש סיבות. סיבה ראשונה, גילוי וקידוש שמו בעולם. על ידי האותות והמופתים שהוא יעשה בשמיים, ונשפטתי איתו. הרמ"ק כותב שכל עשרת המכות שהיו במצרים זה כלום לעומת מה שעתיד להיות. זה היה רק מה שנקרא פרומו. אחר כך מה שעתיד להיות שמה בגוג ומגוג, על ידי האותות והמופתים קידשתי את שמי הגדול המחולל בגויים.